רבנו שיעזור לי, וזה, סגולה, סבא אמר סגולה ללכת לאומן, הולכים להתבודדו כמו שהולכים לאומן. צריך ללכת להתבודדו כמו שהולכים לאומן, ככה הוא אמר. כן. סבא אמר, יבואו אנשים, יגידו שאני זקן וחולה, ושאני לא צריך לנסוע לאומן. כן, אז תגידו להם. תגידו להם שברוך השם אין לי כאב ראש, כן. אני בריא ושלם, תיקחו אותי אחד מהרגליים, אחד מהידיים, תזרקו אותי למטוס. כן, מהדלת. אז אמרתי לו, סבא, יש כאלה אנשים שאומרים שאתה אמרת לא לנסוע לאומן. אז הוא אומר, מה, הם לא רואים שאני נוסע? הם לא רואים שאני נוסע? הוא אמר, אם הדוקטור יגידו הם יגידו, אם יגידו שאני צריך דוקטור ואני זקן, צריך לבדוק אותו, הם מפחדים עליי. אם הם יגידו לפני המטוס שצריך להביא דוקטור ואני... זה שקר. זה שקר. זה שקר. זה שקר, הם שקרנים. הם שקרנים. אני בריא. בריא ושלם. ושלם, אל תשאלו אותם, תזרקו אותי ישר למטוס. אז ציפורה, הם באו לציפורה, אמרו לציפורה, סבא אמר שהוא רבי נחמן. זה שקר. אז סבא אמרה, מה? אז ציפורה אמרה, מה פתאום? סבא יגיד שהוא רבי נחמן. סבא כל החיים שלו אמר שאני כלום. זה אבא שלי, כן. העיקר זה רק רבנו, רבנו, רבנו. מה פתאום? מה פתאום? שהיה מאוד אהב אותה יותר מכולם. אני לא מאמינה, היא אמרה. אז אמרה לא מאמינה. אמרו לה, תשאלי אותו. אז ציפורה בא, אמר לה, אבא, אתה אמרת שאתה רבי נחמן? היא סיפרה לי אישית, ציפורה סיפרה לי. אפשר לשאול אותה. כן, כן. היא אמרה לי, הוא לא דיבר איתי שבוע. איך אני מעיזה לשאול אותו דבר כזה? שאני אגיד על עצמי כזה דבר? רק סבא תמיד היה אומר לנו, מאוד היה קשה לי לרדת אליך, תלמידי היקר, להגיד לך, קינאת מאוד אהבתך, ועליך אמרתי, מנפרד בטלין ואשר בקומן, חזק באמץ ובעדך. מי זה אומר את זה? מי זה כותב את הדברים האלה? אתם יודעים מי אני? מי כותב את זה? רב נחמן כותב את זה, רבנו כותב את זה. תלמידי היקר, מה זה חתימה? לא יכולתי לקבל את זה, תלמידי היקר. לא מספיק לרדת אליך, נהניתי מאוד לרדת לך. הוא הרים אותי משאול תחתיות. מה החתימה? מי זה החתימה? זה הצדיק, זה רבנו. אבל הוא אמר, אני נחמן מאומן. אז אני מסביר לך. אז הוא אמר, רבנו שאני ננח. הוא אמר רבנו, לא על עצמו. הוא אומר, אני זה אני, וננח זה ציטט את רבנו, ציטט את המכתב, הסביר מה. מה זה חתימה? חתימה זה גילוי דעת. מה זה חתימה? אתה קורא מכתב. מי יודע, מי כתב את המכתב? אומן, עכשיו אומן זה ירושלים. אומן עכשיו זה ירושלים. עכשיו באו אנשים, אמרו, אומן נגמר. עכשיו אומן זה ירושלים. עכשיו... יש יותר ירושלים שאומן אומן. זה נכון. נראה שלמה. לא היה לך מתח בדרך לפה. רגע, אז לא היה לך יראה גדולה בדרך לפה. על העצירות מאוד מתח. אז סבא אמר, רגע, סבא אמר, ציטט, סבא היה אומר, ניצחתי ונצח, גמרתי ואגמור. רבנו גמר. הוא היה חוזר על הדיבורים של רבנו. עכשיו, באנשים שלא למדו ספרי רבנו, לא עסקו בהתבודדות. באים לסבא, שומעים אותו מדבר, יכולים להבין מה הוא מדבר? אתה מדבר מהספרים. אתה אומר, ניצחתי ונצח, גמרתי ואגמור. בואנה, אחד בא שאומר, בואנה, הוא אומר, הוא ניצחתי ונצח. הוא אומר, אני נעם יותר מכל כתמים. הוא אומר, הצדיק, הוא חושב שזה ראו. הוא לא מבין מאיפה זה בא הדיבור הזה בכלל. הוא לא למד. אז הוא חושב, מי שאומר את זה זה רבנו. זה רבנו. ניצחתי ואני נצח. בוודאי. אוקיי. הבנת? עכשיו אם אחד למד ספרי רבנו, הוא שומע צבא מדבר, הוא מבין מאיפה הוא מדבר. אז מה, זה אתה? אם אתה לא מדבר רבנו, אתה אומר שאומרים, זה אתה? זה לא אתה. הוא מצטט את הצדיק, חוזר את דבריו, להכניס אותם בעולם, להעיד את הדיבור של רבנו. הוא אומר את הדיבור כמו שרבנו אמר אותו. הוא מכניס את האור של רבנו. עכשיו אם אדם לא קורא את ספרי רבנו, ולא מכיר את העץ של רבנו, הוא לא יכול להבין בכלל את העץ סבא, הבנת? את כל המפרשים הוא לא יכול אפילו הוא לא יכול להבין כלום. אבל הוא מפרש את סבא הפוך, והוא רוצה שכולם ילכו אחריו. הבנת? אז מה קרה? באו אנשים שלא... הוא הכי מבין מה זה סבא, ורוצה לעשות שיבושים שיבשו את סבא ותיקונים לעצמו. רק רבנו יכול... עוד דבר. הוא רוצה לעשות תיקונים לעצמו, סבא אמר, הוא יכול לתקן קיבוץ וכותל, וזה רק רבנו באומן יכול לתקן. רבנו מתקן, כל עוד שהוא פה. זה הכל שקר גמור. תשמע דוגמה, סבא אמר צבא. סבא אמר ככה, וזה ידוע מפורסם לכל. אל תכתבו על הקבר שלי חסיד ברסלב. תכתבו ישראל בר. שאלו אותו, קמתי חצות, כל לילה. הוא אמר, אולי לא קמתי, אני לא רוצה להתבייש בפני רבנו בשמיים. ודאי. תכתבו ישראל בר. תלמיד שלו בישראל קרדונר, ברסלבר. עכשיו, ישראל קרדונר הוא היה ברסלב.
אבל אני לא יודע אם אני... זכיתי לחסיד אמיתי ברסלב, שהעידו עליו בשבת. שהוא, אני יודע שהוא ברסלב. אבל אל תכתבו עליי ברסלב, שאם אולי אני לא התבייש. לא התבייש בפני רבנו שלא קיימתי משהו כמו שצריך. באו אנשים, כתבו על הקבר שלו נגד הצוואה שלו. אמר אני נח נחמנו. מי אמר לך לכתוב כזה דבר? זה אמת, צוואה? סבא אמר צוואה? צריך קיים. מה אתה עושה מהסקת שלך? הם עיקמו את כל האור של סבא בעולם, עם התמונות שהם הוציאו, הפוסטרים, עשו ממנו פרסומת של קוקה קולה, ותדע לך שהיום לא שומעים עליהם. והכל שקר. הם סובלים מזה רק בגלל זה. והבן אדם הזה ששלחו אותו, וזה ששלחו אותו לעשות את מה זה, שנשאר היום זה ההפצה של הצוואה של סבא עם הנכד שלו. וסבא אמר, את הצוואה, כל הכסף שלי, להדפסת והפצת ספרי רבי נחמן מברסלב בעולם. קודש קודשים. יש לו עוד שאלה אליך. זה מה שהוא אמר. אז רואים שבאו אנשים, כתבו על הקבר שלו דברים, עשו דברים, עשו ממנו שהוא רבנו, לא לנסוע לאומן, הפכו את כל הדעת שלהם נגד רצונו הגמור. סבא כל ימי חייו נלחם. איזה עזות פנים. שאף אחד לא ממשיך של רבנו. איך הם מעיזים? אף אחד לא יכול להגיד אני שהוא כל מיני מעיזים? איך הם העיזו להפוך נגד צוואה שלו. הרי זה יהודי פשוט, סתם, נגיד אבא של בן אדם נפטר, אומר, מבקש, תעשו לי כבוד האחרון. מכבדים את הכבוד שלו? בן אדם חילוני אפילו. נכון. מכבדים? צוואה! צוואה של צדיק לא מכבדים? ואתה עוד טוען שאתה חסיד שלו? ואתה לא מכבד את הצוואה שלו? אז מה אתה עושה מכל החסידים שבאים עם תמונה של זה וכתוב אני נח נחמן זה שקר. יש בעיה עם זה. בוודאי שיש בעיה בזה. אבל הם אוהבים את זה. אבל אם אתה כותב למעלה, הם אוהבים את זה. לא ככה. זה לא משנה, תשמע. דוד, לא ככה, אם אתה כותב למעלה, רבנו אמר מוסיף. אני נח. סבא אמר שרבנו אמר אני נח, אמרת. פה הוא שינית את כל הזאת. כן, התמונה הזאת. זה לא משהו חיובי. התמונה הזאת חיובית. תמונה נפלאה, אבל מה הדיבור הזה לא מתאים לא, תוסיף לתמונה. למעלה, רבנו אמר, אני נח, אבל רבנו מספיק. רבנו אמר את זה, לא סבא. סבא אמר את זה. ביקרו לו את זה וכולם חושבים זה שקר. סבא אמר בכבודו בעצמו, רבנו אמר, זה משמיטו. בדיוק, בדיוק, אמר את זה בתחילת ושפשו בשתי מילים של השם. איך העיזו לעשות דבר כזה? אני אגיד לך, עזי פנים, הכוח של הדמיון, שוטים וגסי רוח. הכוח של הדמיון הוא כזה גדול. הבעל דבר שלו כל כך רבנו לקטרל. אמר, היצר היה יכול לקרוא לעצמו, סבא, כל העניין שלו היה לגלות, לפרסם שם הצדיק. השם שמשותף בשם הצדיק, נח נחמן מאומן, זה שם הצדיק שמשותף בשם השם. כל העניין שלו היה לפרסם אור השם. את רבנו, שעל ידי התגלות רבנו בעולם, שהוא שורש נשמת משיח, שהוא יש לו כוח לכל הטובות, כמו שרבנו אמר, כל טובות שמשיח יעשה לישראל גם אני יכול, ויש לו את הכוח, רבנו רצה את זה לפרסם. סבא רצה לפרסם את רבנו, את האמת הזה שהתגלה בעולם. בביטול עצמיותו מוחלטת. אז מה עניין הפתק? אז באו כל השוטים האלה, חסרי דעה, חסרי שכל, והבעל דבר הדביש להם להקם את הכל. זה מעשה בעל דבר, זה לא מהקדושה. לא בישראל, מה עניין הפתק? הפתק זה הוא קיבל מרבנו. לא, מה התכלית של הפתק? ברור. הפתק זה מתנה שסבא קיבל, שסבא סבל איסורים נוראים. לעצמו. הוא קיבל את זה לחזק את עצמו, וגם לחזק עוד אנשים שרבנו חי וקיים, הוא יכול לרדת גם בדור הזה, אחרי הרבה שנים שהוא בעולם. זה חיזור, יש שם הרבה רמזים לעבודת השם. רגע, זה אומר מאוד היה קשה לרדת אליך. אז אתה אומר אליך ואליך ואליך. שרבנו יורד לכל אחד. לא קשה לו לרדת, עם כל הקליפות שעפפים אותנו צדיק שהוא נמצא באחד של משיח. האש שלי תוקד עד ביד משיח בך, הוא אמר. כתוב שם, מה זה? עליך אמרתי, יש שתוקד ביד המשיח. שכל סבא אמר, כל מי שעובד את השם באמת, באור של רבנו. זה עליך ועליך ועליך, על כל אחד זה עליו נאמר הדיבור הזה. הוא שליח של רבנו. לא עליו אישי. גם עליו וגם על כל אחד שמקורב באמת לרבנו. ודאי שבפתק... אתה בא לפה, אתה שליח של רבנו לקרב גם נשמות. מה? שמוליקה פשוט. כל אחד יכול לקרב, כל אחד יכול להיות באור של רבנו. ומחויב בזה. מחויב בזה. יהי רצון שיגלה בעולם האמת של סבא, האור של רבנו האמיתי. זה שיר לפני הסוף. ואז אנחנו כולם נדע שאנחנו חברים, ואף אין גדולים, אין קטנים, אין מפורסמים. אבל בכל זאת